כן, אנחנו בימים העינון, באנו לעשות הצגה כרגיל, אנחנו עושים הצגה עם הפעם עם שפטל ושמה, ערב טוב לכם. ערב מצוין. אתם יודעים, כרגיל, פתיח קצר, מיד מיד עם כל השאלות שלכם, כל התשובות שלנו, מיד כאן, בתל אביב. האולפן הפתוח, יצאנו לדרך, חברים יקרים, כאן מתל אביב, ערב טוב, עורך דין יורם שפטל. ערב מצוין, ואני מוכרח לומר שהיום אפילו אני הייתי בהלם, כאשר התברר שעל פי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, בעוד אשר הספסוף המחבל או תקשורתי באולפנים, מדבר איתנו כבר חודשים, על מיליון מובטלים, לפעמים עושים הנחה, 850 אלף מובטלים, מסתבר שיש 426 אלף מובטלים. חצי ממה שאומרים. כולל אלה שהיו מובטלים לפני הקורונה, כולל אלה שפוטרו, כולל אלה שבחלט, וזה 10.3 או 4 מכוח העבודה, כלומר אנחנו במצב אולי הטוב ביותר מבין כל המדינות המפותחות שהוקו במכת הקורונה בכל הנוגע למובטלים. כן, טוב, עומת, אנחנו נפתח את הפייסבוק הרגיל, אתם יודעים אצלנו. לא, כן. אני רק חושב לאיזה עולם מטורף הגענו, אני מסכים עם יורם, כי השוואה היא למדינות המפותחות האחרות, אבל לאיזה מצב הגענו, שאומרים רק חצי מיליון מובטלים, או רק 420 אלף. לא, אבל בתקופת עכשיו, קורונה, מקודם, רק זה כן, רק, מה לעשות? כן, אבל מקודם שאלת, להגיד. עשיתי רשרוש, זה הפריע, אני למדתי את הלקח של התוכניות הקודמות, יש הרבה לחות בתל אביב, אז הבאתי איתי היום טישויים על מנת למחות את הזהה. אפשר גם עם מסכה. אתה מרוויח פעמיים. אני לא משוויץ בזה, אבל אני הולך כמעט ברחוב תמיד בלי מסכה. כן, טוב, הנה הפייסבוק עלה להעביר. אתה יודע, של להשוויץ. מה שלא צריך לשמוע, אני לא שומע. אני באוזן הזאת של ה-M16 לא שומע. הבנתי. לא שומע טוב. להשוויץ ביידיש זה להזיע, שוויץ. להזיע, שוויץ, נכון, אתה צודק. רגע, הזכיר לי עם האוזן, ה-M16, תגיד, יש את החברה החדשה, שמעת עליהם? גנץ את אשכנזי פרוטקשן בעם. מכיר? כן, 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 בהחלט, תראה. כולנו זוכרים הוא את הוא כבר משקיע בחברה הזאת. כן, כן, זאת תשקע. כולנו זוכרים את צמד הדגנרלים שבמשך שנה שלמה תקפו את נתניהו על מה? על הפרוטקשן שהוא מנהל עם קטר והחמאס כדי לשמור על שקט. והם אמרו, צמד הדגנרלים, גנבי הבחירות הללו, אצלנו כשאנחנו נהיה בשלטון זה לא יהיה. הם צדקו. גם לא בלונים, לא לא, לא, הם צדקו. הם צדקו, האמת הם צדקו. מדוע? יש יותר. משום, בדיוק. אצלהם הכפילו את הסכום של הפרוטקשן. ממש ככה. לא וככה, וככה, וככה הושג השקט מול חמאסטן. והרי אוהב את זה. הרי אוהב בלונים. לא, לא, עזוב, אני לא, אני לא, אני לא נכנס בכלל לשאלה אם זה טוב, אם זה ראוי, אם זה כדאי, אם אני לא יודע מה. יש רק עובדה אחת. צמד הנוכלים, הגנבים האלה אמרו לנו במשך שנה וחצי, אצלנו לא יקום ולא יהיה. לא יהיה פרוטקשן מול החמאס תמורת שקט. יש עוד משהו נכון, שלא יהיה, גם לא יהיה ראש ממשלה. אז נכון, נכון מאוד, יש, אין פרוטקשן, כי יש פרוטקשן כפול. מה אתה אומר על החברה החדשה? אז אני אגיד לך, פעם היה אופוזיציה ופעם היה קואליציה. פעם בן אדם היה במפלגה א', הוא היה במפלגה א' 40 שנה, ולא היה עובר למפלגה. ואת היום ליכוד, היום, כחול. כן, כן. היום, ליכוד. אותו דבר בכדורגל. כן, אותו דבר היה בכדורגל. היום שיש את כל המעברים האלה, ממפלגה אחת למפלגה שנייה, מאופוזיציה לקואליציה ומפול ולשם, זה, הדברים האלה קורים כל הזמן. עכשיו, אני אומר לך עוד משהו. אם החבר הטוב שלנו, איתמר בן גביר, שאנחנו מאוד אוהבים, גם אם הוא היה שר הביטחון, תאמין לי, הוא לבד אם המזוודה היה מעביר את הכסף. אין מלברירה. אתה חי בסרט. איזה חי בסרט? הוא היה מעביר את המחבלים במזוודה. כן, כן. איתמר בן גביר. עזוב, יש פוליטיקאים ויש כאלה שלא, אתה יודע. תאמין לי, גם איתמר. אני יודע שהוא יכעס עליי. אבל עכשיו הוא לא רואה, הוא בדיוק במשרד, מכין סיכומים, אחרי זה הוא נוסע לאכול שווארמה באיזה מקום בירושלים, הוא לא צופה. אה, מגיע באחד בלילה לאיילה. יש לנו רק מזל אחד שאתה לא שר הביטחון. איזה שאלה, אם אני הייתי שר הביטחון. היה פה טיסנים מעלינו. אם אני הייתי שר הביטחון, מה קרה לך? היית מדבר פה בערבית. טוב, בכל מקרה, תמיד אנחנו צוחקים, צוחקים, אבל ממשלת ישראל הגדולה לא יודעת להתעסק עם בלונים. לא יודעת לשמור על העוטף. צריך להגיד את האמת. אני בכוונה, אני נמנעתי מלהתייחס לעניין אם זה חיובי, אם זה שלילי, אם זה טוב, אם אין מנוס, אם אני לא יודע מה. רק הצבעתי על הרמייה של צמד הדגנרלים הזה.
כן, נתקלתם במכתב הזה, גם פרקליטי ראש הממשלה, על הנושא של אלוביץ'. ראיתם את הסיפור? מה היה? אלוביץ', אז אני חייב להגיד עוד פעם. כל פעם שתזכיר את אלוביץ'. זה לא פרקליטי ראש הממשלה. אלוביץ', שאול אלוביץ', אדם שאני לא מכיר, תאמין לי, אני לא חבר שלו. בשפת הרחוב היפה, הוא הגבר של המשפט הפלילי בעשור האחרון במדינת ישראל. איש ללא עבר פלילי. ישב במשך כמה זמן? 10 ימים, 3 שבועות, לא יודע כמה, 10 ימים. לפחות. כאשר עושים עליו תרגילים מכוערים, הבן שלו, הכל, מה שאתה לא רוצה. הכי מכוער. והבן אדם אומר בהקלטה שהוא לא יודע שמקליטים אותו, אני, לא, אשקר. כבוד וכפיים לשאול אלוביץ'. ועכשיו מה קרה, מה החברה, מה היה? אז כשאני רואה פרקליטי ראש הממשלה, פרקליטי ראש הממשלה הגיבו היום לעניין סילוף תמלילי החקירה של אור אלוביץ'. אני אקרא לך. כן, הוא. כן, כפי שכבר נחשף, כך פרקליטי ראש הממשלה, רשויות האכיפה ערכו והשמיטו במכוון. שמי הם בשם? מי הם בשם? שנייה, רשויות האכיפה, אתה רוצה את השם? אני אתן לך גם את השם. תראה איך הוא מתקיל אותי. תן לשדר. אתה לא רוצה שאני אשדר. אתה לא רוצה. מי בשם? אני אתן לך את השם. עוד מעט הוא מבקש לך תעודת זהות גם. מה? תעודת זהות הוא גם מבקש לך. תעודת זהות. כבר, עוד מעט. לא חשוב, נו, אני לא ביקשתי תשובה על המקום. לא, אתה תשלם על השאלה הזאת. כפי שכבר נחשף, רשויות האכיפה ערכו והשמיטו במכוון חלקים מהותיים בתמלול חקירתו של אור אלוביץ', כדי להסתיר את תרגיל החקירה הפלילי שבוצע במטרה להפוך את שאול אלוביץ' לעד מדינה, כדי שישקר ויפליל את ראש הממשלה נתניהו, מה שדיברת עליו. עכשיו מתברר שגם הפרקליטות ידעה שהתמליל של אור אלוביץ' מסולף, תמוע שרק עכשיו התביעה נזכרה במרכאות. איכן זה ברח לי רגע, נזכרה במרכאות להודיע שהתמלילים אינם נאמנים למקור, תוך שהיא מסרבת למסור לצוותי הגנה את התיקונים שביצע בתירוץ שאין עילה חובה לעשות כן, ליקוי מאורות של ממש, בניסיון פסול להסתיר את האמת, החליטה הפרקליטות לכנות התמליל האמיתי והמלא חומר פנימי, גם זה במרכאות, מצטוט, כן. אורם. כך, כן. כך היא ניסתה להמשיך ולהסתיר אותו מפרקליטי ההגנה. ככל שנחשפים, כך אומרים הפרקליטים, לחומרי החקירה מתברר שזה רק קצה הקרחון, ושתיקי ראש הממשלה בוצע כמות בלתי נתפסת של פעולות חקירה פסולות, הכל כדי לפגוע בראש הממשלה נתניהו בכל מחיר. הדבר שחסר פה הוא הדבר הבא. הרי הטענה של פרקליטיו של אלוביץ' היא שהתמלילים שהוצגו למנדלבליט בכוונה חסרו את הקטעים הכי קריטיים על מנת שהוא לא ידע על קיומם ויגיד שהכל בסדר. וזה טעות של הפרקליטים האלה. מדוע? משום שאני מבטיח לך שגם אם היו מראים את התמלילים כמות שהם למנדלבליט, הוא עדיין היה אומר שזה בסדר. הוא עדיין היה אומר שזה בסדר. אז כלומר, מה אתה אומר? שזה שהם לא היו צריכים לזייף בפועל, כי גם כשאתה מוציא משהו ואתה מראה את השאר, זה גם סוג של זיוף. כן, אבל בניין העברה, בניין העברה להגנה, בוא, לא, זה... לא, תראה, כן. מבחינת הפרקליטות, אין שום תחילתה של כוונה לנהל משפט הוגן. כי אם יהיה משפט הוגן, נתניהו יצא זכאי. אז זה בכלל לא עומד על הפרק, מבחינת הפרקליטות, לקיים הליך הוגן. לכן, כל ראיה תהה קריטית וחשובה ככל שתהה להגנתו של נתניהו, והם יוכלו להסתיר אותה ולמנוע שימוש בה לטובתו, הם יעשו את זה. כי שוב, בל נשכח לרגע, אנחנו נמצאים בהליך של הפיכה שלטונית. כתב האישום הוגש כהליך של הפיכה שלטונית, וכשאישום פלילי הוא למעשה הפיכה שלטונית, אין מעשה בלתי ראוי שהצד שמנהל את ההליך הזה לא יעשה, כדי שבסופו של דבר הוא יגיע למלוא תאוותו בידו, כלומר להצליח בהפיכה השלטונית. הערה אחרונה, עד היום ההפיכה הזאת נחלה כישלון חרוץ, מטרתה הייתה להביא לכך שנתניהו יסולק מהשלטון במועד ג' על ידי עצם הגשת כתב האישום. עוד ניסו וקרה, לפני, האישום זה קרה... וקרה בדיוק ההפך. כן, התחזק. בדיוק. כמו שמעולם, מעולם לא קיבל כל כך הרבה אמון מכל כך הרבה אנשים, כמו בבחירות האחרונות. מרד עממי נגד ההפיכה השלטונית של מנדלבליט וכפיפיו.
מה אתה אומר בעניין? אני אומר שהפרקליטות כנראה קיוו שהפרקליטים היקרים של אלוביץ' ושאר הפרקליטים לא יאזינו לכל הקלטות, אתה מבין? ואולי זה ימלט מזמם. דרך אגב, זה נשמע לך מוזר, אבל אם זה מה שהם קיוו, אולי חשבו למי יש כוח לשמוע מאות שעות. לא, לא, אני אומר יותר מזה, הם טעו, הם ממש טעו בכך שהם הסתירו ממנדלבליט קטעים. הוא היה מאשר אותו והיה אומר שלא נפל שום פגם, גם אם היו קטעים עוד יותר גרועים ממה שישנם. זה כבר לא אכפת להם, יורם, זה כבר לא אכפת להם שהכל גלוי. לא, למה? כי יש להם מעטפת עקב יחסי השוחד בין כנופיית שלטון החוק לגליקמנים למיניהם, יחסי שוחד על פי ההיגיון העקום והמעוות של כתב האישום נגד נתניהו, כן? אז יש להם את המעטפת הזאת של הגליקמנים, שגם אני אומר לך, אם יהיו יריות, גם כן יסתירו אותם, או יגידו שזה הגנה, זאת אומרת, הגנה עצמית. הגנה מותרת על פי הסעיף, החלק הכללי בחוק העונשין. טוב, מעניין הנושא הזה. שואלת לנו כאן סיוון לגבי עתירה שלך שכבר נדונה, יש איזה חדש? כן, כן. מחר. בוא נזכיר על מה אנחנו מדברים. כן, אני מדבר על עתירה נגד המשך קיום ההפגנות במתכונת הנוכחית, לא נגד הפגנות. ליד מעון ראש הממשלה. אני אף פעם לא יהיה נגד הפגנות. זה לא הפגנות אבל. אבל, בדיוק, אבל נניח לצורך העניין נקרא לזה לצורך העניין כאן הפגנות. זה חייל מה שמאשרים, כן. אני עותר נגד קיום הפגנות, אלא על פי המתווה שנקבע לקיום הפגנות מול מעון ראש הממשלה, כשישב שם רבין. ויש פסק דין מפורש של בגץ. אבל זה לא נידון בשבוע שעבר, אולי עתירה דומה לזה, יורם, תזכיר לי. זה נידון לגופו של עניין על ידי עתירת השכנים. השכנים. העתירה שלי נדחתה על הסף, מדוע? כי לא כתבת. כי לא פניתי למפקד המחוז. חרף העובדה שאני הסברתי בעתירה, למה אני לא פניתי אליו. למה לא פניתי אליו? כי העתירה מוגשת כאשר הוא כבר הגיב לעתירה של השכנים. של השכנים. בדיוק, שמתכונת ההפגנות הנוכחית, הברברית, היא בסדר. כן, תשאל אותו במשך. ארי. ארי מעביר אליי שאלה. מה יהיה ההבדל? טוב, ההבדל הוא שהפעם פניתי למפקד המחוז. לא, מה יהיה ההבדל? אם הם נתנו החלטה בעתירת השכנים, אתה מוציא איזה שפנים מהכובע שהשכנים... לא, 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 לא. העתירה הזאת לא מדברת על הפרעה לשכנים. השכנים לא, אגב, לא אמרו... רגע, רק שנייה, בואו רק נבהיר. עתירת של השכנים לא הייתה ללכת על מתווה בגץ. היא דיברה על הפרעות שמפריעים להם. בדיוק. זה עתירה אחרת שהחליטו לקרוא אחרי. פה הם יצטרכו להתייחס לשפיות. זה בדיוק. פה ליבת העתירה, אכיפת חוק בררנית באופן קיצוני ביותר שיכול להיות. למה? אז איפה זה, סליחה, כי כשישב אדון רבין בבלפור, אז בגץ אמר, הפגנות כן, הפגנות כן, חד פעמי, על יד בית הכנסת הגדול, קינג ג'ורג', בקינג ג'ורג', המלך ג'ורג', ו-500 איש יכולים, ועד לשעה, מ-7 וחצי עד 9, עם רמקול אחד, עם רמקול אחד. הביג איזונט. אתה מבין? זה ההבדל. עכשיו, אני בא ואומר, עכשיו, רוב החברים שלי מתחתנים במספר כפול מזה של אנשים. עכשיו, לא רק זה. בקורונה? בכלל. עכשיו, לא רק זה. אותה פרקליטות מרושעת, צבועה ואוכפת חוק בררנית, התנגדה בכלל כשבלפור ישב שם רבין. מתי דיון אבל? מתי דיון, יורם? לא יודע. מחר אני מגיש את העתירה, איך אני יכול לדעת? הבנתי, חשבתי ש... הוא יכול לדעת, הוא מחר כבר יקבל את התשובה שזה יורד מהפרק. ריקי שחיבר כותבת, ככל שאנרכיסטים ושולחיהם ירדפו את נתניהו, אנחנו נחזק אותו יותר, ואנחנו מכאן מתל אביב יוצאים רגע להפסקה קלה, ומיד מיד אנחנו שווים. האולפן הפתוח, תל אביב, חזרנו, חברים יקרים, מזכיר לנו כאן ליצור את הנושא של השופטים, הוא כותב שפנו לגוגל, אבל מערכת... סיכור חיובי, להם מותר. אני אסביר, אני אסביר, אני אסביר, אני אסביר קודם מה מדובר. אני מניח שזה הנהלת בתי המשפט. כן, ברור, כן. אני אומר, קראתי מה ש... יש חברות שעוסקות ב... זה נקרא שיפור מוניטין. נגיד אדם X, כתוב בחברה X או חנות X, אתה עושה את השם שלה בגוגל, במופעים הראשונים מופיעים הדברים השליליים, ויש חברות שבעזרת כל מיני, לא מבין בזה שום דבר, מחשבים, לוגריתמים, דדדדדדדם,
מסדרות לך את שיפור המוניטין שלך, כלומר, מעלימות כתבות, מדרגות אותם אחרונות. לא, מדרגות אחורה, מדרגות מביאות אחורה. אחורה. עכשיו, זה מה שהנהלת... או מעלימות. זה מה שהנהלת בתי המשפט עשו. עכשיו, הנהלת בתי המשפט, אני אגיד לך למה הם עשו את זה. בשנים האחרונות... מי לשלם? בשנים האחרונות, יורם יגיד לך, לא, אולי הם כן שילמו. בשנים האחרונות, יורם יגיד לך, ירד האמון של הציבור במערכת המשפט. ישבו וחשבו איך נגביר את האמון. אולי נשפר את מערכת בתי המשפט? לא, להפך. אנחנו נוריד את הביקורות שיש, שים לב, שמערכת בתי המשפט הגדולה על הכתבות האלה לא טבע לשון הרע. אתה מבין? פשוט נוריד אותם בכוחנו העצום. עכשיו אני אשאל אותך שאלה אחרת. זה קין ולחפץ, אני מדבר פה תמיד. באתר מידע הנפלא פורסם כבר לפני שנים שהם מנהלים מאגר מידע שהוא כנראה בלתי חוקי על אנשים שכותבים נגדם, שמדברים נגד בית המשפט העליון. שזה כלומר, כבר שיטות של השטאזי. אני, זאת אומרת שיש שם, תחת העוד שין, שפטל יורם ושמי ארי, כן, ותחת העוד ג' גולן בועז, ומנהלים עלינו מידע מה אנחנו אומרים נגד בתי המשפט. אולי גם מה אנחנו מתכננים להגיד כבר הם בודקים. אה, לא, לא, אף אחד לא יכול לתכנן מה אני. אני לא יודע מה אני הולך להגיד. האזנות. גם הם לא יודעים, הכל בסדר. טוב, על כך אני אשיב להם. כן. יחוב נשקיין מוירי פין קיינם, אפילו נישט פין הנהלת בתי המשפט. אין לי מורה מפני אף אחד, אפילו לא בפני הנהלת בתי המשפט. סיכום חיובי, במילים פשוטות, זה כמו סיכור חיובי. זה נכון, ואנחנו מכירים מישהו שבמקרה קוראים לו בנימין נתניהו, ובמקרה הוא גם ראש ממשלה, הכל במקרה, שעל זה עומד לדין בעבירה של שוחד, וכל המוסיף גורע. זה גם לא להוריד מהקיים, זה עוד בכלל פה, זה בכלל חגיגה, סיקור רועד, ואולי צריך להגיש גם על זה תלונה, לא שיעשו עם זה משהו. אבל אתה יודע, אני עוד לא אני ממתין לשמוע חדשות שהבטיחו לי ממרחב דן במשטרת ישראל על התלונה בגין עבירה של מרמה והפרת אמונים שהגשתי נגד החבר מנדלבליט על כך שהוא לא התבייש והעיס פנים לפנות לכפוף לו אישית וישירות ניצן, פרקליט המדינה לשעבר, שישנה לו את סיבת סגירת התיק של החקירה נגדו מחוסר ראיות לחוסר אשמה. אז מה אתה אמור לקבל בתשובה? אני אמור לקבל א', שנפתחה חקירה, וב', עדכון על מהלכה. כמו מרכינים. כן, כינים. לא, פרושים, זה... מרחב דן, למה יורם, למה הוא עשה את זה בפרדס? מרידן, מרידן ביידיש. כן, למה הוא עשה את זה בפרדס קאץ? נו, מה מרחב דן? אתה מבין? תגיד משהו ביידיש, תציל את המצב. מרידן. הכלבים נובחים והשיירה עוברת. זה נכון, זה נכון. תראה איזה כלב חמוד. ושיירה שחזרה מהאמירויות, אתם יודעים. כן. כן. זה הרצוג עשה. היום כבר שמעתי כבר משהו חדש. זה הרצוג. איזה הרצוג? הרב הרצוג? בוז'י, בוז'י. זה הוא עשה. זה כבר היה אז, הייתה הצעה היום. לא, חשבתי עשה. אמר. נו, טוב. כן. תשמע. בסדר, טוב. אחרי שנפל השקר המתואב והמחלי שנתניהו התחייב להסכים למחירת F-35 תמורת הסכם השלום. בא השקר הנוסף שזה הרס המדינה שנתניהו לא שיתף בכל המהלכים האלה את צמד הדגנרלים שאין צורך. החברה בעם. אני אומר בדיוק. גנץ את אשכנזי בעם. בדיוק. הפרוטקשיוניסטים. ואז כשגם זה התברר כלא עושה רושם על אף אחד, אז א' הביאו את התמוטטות משרד האוצר בגלל ההתפטרות של אדון... הוא נהיה כוכב. אדון, בדיוק. הוא כוכב. אדוני, כל מי ש... הוא יותר מגמזו בתקשורת. תכף אני אספר לך. יותר ממנחם לס. כן. כן, כוכב. לס. תשמע, כל מי שיצייץ נגד נתניהו, לא משנה מה ואיך, כוכב. יהיה כוכב, ראה אפילו הברסלבים. כן. הלכו כן, להפגין כן, נגד ברור, נתניהו, ישר נסו גיבורי... כן, אנחנו גם ראינו את ההתכתבויות שלהם. איזה שאלה. גיבורי הספסוף האולפנים המחברים. אני התכתבויות שלהם עם אחמד טיבי, אנחנו בכלל לא מצביעים בבינות. אני מוכן שתוצאות הקלפיות הבאות יהיו רק לפי חסידי ברסלב, אנחנו מסודרים. כן. עכשיו כן. בוא אני רוצה להגיד לך משהו על לקיחת הקרדיט. הרצוג, שמעתי... אני לא מצביע זהות חלק. שמעתי... כן, שם ממש. שמעתי שנותנים אותו גם לפרס. אז אני אתן לך, אני הרי ארס, אז אני אתן לך... כן, על מרידור, כן. לא, מהכדורגל.
זה מזכיר לי שבא באמן ולוקח חליפות בקבוצה, אז אומרים, זה המאמן הקודם בנה. לסקנים בינינו, אני אגיד, דוביץ' וייצר לקחו חליפות, אמרו מרימוביץ' בנה, שזה היה חצי נכון. ברק בחר לקח, אומרים לו, אליש הלוי בנה. אבל לבוא עכשיו, נגיד, ולהגיד, הוא בנה, אף אחד לא אומר על מאמן מלפני 30 שנה שהוא בנה, נכון? פרס בנה. עכשיו אני אגיד לכולם, אתם רוצים לצחוק? תקראו שני ספרים. אחד, מזרח תיכון חדש של שמעון פרס, והשני, מקום תחת השמש של בנימין נתניהו, שנכתבו באותם שנים. מצא את ההבדלים. אני לא אגלה לכם, מישהו יוצא אידיוט ומישהו יוצא גאון. אני לא אומר מי. תקראו אתם ותחליטו. עכשיו, שאול מרידור, זה אדם שהוא כנראה מוכשר, אבל בארץ הזאת צריך לא רק כישרון, אלא גם קשרים. הוא בן למשפחה הנכונה. ושאני קורא שהוא מתלונן באיזה רעיון לעיתונות, שאיזה מין חוצפה זה שהשר סימס בזמן שהוא דיבר אליו, אז אני, כן, כך הוא אמר, אז אני מבין, השר קאץ, אז אני לא יודע, יכול להיות שמרידור צודק בקטע הזה של התקציב, הלא תקציב, החלוקת כסף, אני לא יודע. בטח הוא סימס ולא מרשה לי לסמס. אני יודע בדיוק, אני יודע מה, ברור, איזה שאלה גם, שהוא יוצא לא שירותים, הוא צריך לבקש ממנו רשות. אבל, מה שישראל קאץ עשה השבוע קוראים לזה משילות. הטעות הגדולה של האיש הקדוש מנחם בגין שהיו בו איי תמימות באיש הגיבור והקדוש הזה, הוא שהשאיר את כולם ב-77. ידידינו ארז טל, ואתה יודע למה? בהנחה שאנחנו צריכים שירות ציבורי כמו בבריטניה. כמו בבריטניה. בלתי מפלגתי, ניטרלי, שרק מבצע את המלאכה שהדרג המדיני מכתיב לו. כן. ואז התגלה הבלוף. כן. בדיוק. ארז תדמור ידידינו כותב את זה בספרו הנהדר, למה אתה בוחר שמאל ומקבל ימין. לא, למה אתה בוחר ימין ומקבל שמאל. המלצתי על שלושה ספרים כבר עכשיו. עם מה להתחיל? מה? רק עם נתניהו. מקום תחת השם. לא, אם אתה רוצה לצחוק, תתחיל עם פרס. שמענו אתמול את ראש הממשלה קורא מהספר שהוא כתב, כל עוד במקום. דרך אגב, צריך להבין פה עוד דבר. השלום הזה מציב כאידיוטים גמורים את כל הספסוף הפרשנים השמאלני, כן. שמסביר לנו 30 שנה ומעלה, לא תהיה שום נורמליזציה עם אף מדינה ערבית, עד שאנחנו לא נעשה שלום עם הפלשתינים. והנה קרה בדיוק ההפך. אף אחד לא מדבר אפילו על שלום עם הפלשתינים, אבל כל העולם מדבר על נורמליזציה מלאה בין ישראל לעולם הערבי כולו. וזה כמובן מציג את כל הספסוף של הפרשנים, החל מאברמוביץ', דרך בן כזווית וכיוצא באלה, כאפסים פרשניים מוחלטים, וכשאני אומר את זה אני מחמיא. תתי אפסים, לא אפסים, תתי אפסים, צריכים המון להשתפר כדי להגיע לדרגה של אפס פרשני. טוב, ישראל שורש כותב, חולה עליכם, תהיה בריא עלינו, בריא. זה עדיף, במיוחד בתקופה הזאת, להיות חולה במרכאות. זאת מרגיזין, תאמרי. במרכאות, במרכאות. זאת מרגיזין. אז אם מרגיזין. אפשר להקריא מאזינים, אז דניאל בן דוד, החבר שלי, שוטר לשעבר בקצרין, שולח לי עכשיו סרטון, לא נוכל להראות את זה. כן. הוא אומר, אנרכיסטים מפגינים. דרך אגב, אני לא קורא להם אנרכיסטים, תכף אני אחזור לדניאל בן דוד. הם לא אנרכיסטים. הם הספסוף. אנרכיסט הוא בן אדם שיש בו קסם מסוים שהוא נגד כל שלטון. הם לא נגד כל שלטון, הם בוכים על השלטון שגנבו להם. אז אנרכיסטים הוא לא. גנבו להם? כן, במרכאות. שהם טוענים. אז כותב דניאל בן דוד מקצרין שכל שבוע הם מפגינים החבר'ה, והוא הולך לדבר נגדם, יפה מאוד. זה מאבק אזרחי יפה. כן. הוא כבר לא שוטר, אני לא מתחנף. תשמע, יש פה שוטרים בישראל בתפקיד ששלחו הודעה, שיתפו הודעה ללכת להפגין נגד נתניהו בתל אביב, שחשפתי אז את החוקרת מתוך התיקים שלו, הולכת לקרוא להפגנות נגדו. רק בישראל. ישבתי היום, ממש לפני איזה שעה וחצי, במסעדה על יד המשרד שלי, מסעדת חומוס כזאת, והיו שם שלושה שוטרים. תחת למגדלי בסר. והיו שם שלושה שוטרים, וכולם ביקשו לעשות איתי צילום עצמוני, סלפי בלעז. ונשפכו מרוב מחמאות על ההופעות שלי כאן בערוץ 20. ואם הם ביקשו צילום עצמוני, אני ליאת בן ארי. תקשיב טוב מאוד, אם תשים קלפי... שפטל, אפשר סלפי, אח שלי. אם תשים קלפי בתחנות משטרה, אז מה שאמרתי בתחילת התוכנית, שאיתמר בן גביר יסר ביטחון, יקרה באמת. טוב, הנה, זה פרגון? זה פרגון למשטרת ישראל? לא יודע, פרגון, לא פרגון. אני מתכולל שתוקפים אותם. אני מכיר כמה וכמה שוטרים. טוב, בוא נתחיל עם נושא שאולי נמשיך איתו אחר כך. נתנאל שואל מה קורה עם הסיפור האמת של יד בן ארי, שהרגע הזכרתי.
אני לא יודע, זה, יש חדש מסוים, אבל, והוא? אבל אני כבר אגיד גם את ההשלכות שלו. הגישו שישה חברי מועצה, מתוך החברי מועצה שיש שם, בקשה לישיבה שלא מן המניין, הם גם יקבלו, כי הנועל אומר ששישה מספיק לקבל, והם רוצים לדון בכל הנושא הזה של העבירות שם במתחם, ולא לאשר שום דבר מהחריגות האלה, פיצולים והכל. עדיין מול השישה האלה, יש קואליציה. תשעה כנראה לפחות. כן, זה לא יעמוד שם, אבל זו אמירה. נכון, זו אמירה. זה מהלך שיכול להיות שאיתו אפשר ללכת לבית משפט אחר כך. וזה רק כתוצאה מהרעש שאנחנו ושכמותינו עושים. כן, וצריך גם לומר, מניסיון ברשויות מקומיות, הייתי דובר בשתי רשויות, כשאופוזיציה מראה שמשהו קורה שהוא לא פוליטי, שזה בא מסיבות אחרות, דווקא פוליטיות, ועוד כל מיני דברים וכל מיני עוד כאלה, בית המשפט מתייחס אחרת. ולסיפור אחר הזה, וזה יגיע לבית המשפט אם העירייה לא תזרום עם הסיפור הזה, וצריך לומר גם עוד משפט אחד לפני ההפסקה, יש השלכות להחלטות כאלה, להכשיר עבירות כאלה, יש השלכות רוחה. גדולות מאוד על הבחירות אחר כך של ראש העיר. צריך לומר את הדברים האלה, זה לא ממשלה. כן. זה בבית. כן. אתה דפקת את השכן שלי ועכשיו לזה אתה מוותר? זה נרשם. כן. זה תושבים, צריך לזכור את הדברים האלה. אנחנו חברים נצא לעוד הפסקה קלה, אחר כך יש להם מגוון נושאים, להביא לך בינתיים עוד איזה משהו אני ככה. אני מתישו שום דבר, הכל בסדר. אני רק חשבתי ש... תגיד, מי זה ראש העיר? שכחתי בראש העין, בן דוד, שכחתי מראש העיר. לא זוכר. לא, תראה מה עובר כאן, איזה תיקן מתחת, תיקן מתחת לרגליים איפה? שלך, הנה. תיקן? אז כן, לא, רציתי לראות איך הוא אומר את זה ביידיש, אבל... ג'וק. תרקן. ג'ייק. ג'ייק. טוב, אנחנו נצא להפסקה קלה, מיד נשוב כאן לתל אביב, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, אז קודם שאלו אותנו, נתנאל לזה, נכון, ליאת כן. בן ארי, מה יהיה שם בסופו של דבר? כמו שאמרת מההתחלה, שדעתך ילבינו? אני מההתחלה אומר, פשוט יאשרו בדיעבד, כלומר יעניקו רישיון בדיעבד לעבירה שהיא עשתה, כלומר חלוקה בלתי חוקית של הדירה שהיא קנתה יחד עם בעלה, אבל זה בלתי אפשרי, שפטל במושב חירות. 16 שנה, עבירה שנמשכת, ולא ביצעה גם את מה שהפקח העיר שם. שם יש מועצה אזורית. לא משנה, עבירה זו עבירה. שנשלטת על ידי כל מיני מפייניקים, והם ייתנו הוראה לתובע המקומי לא לעשות שום דבר, והוא לא יעשה שום דבר. מה עוד שיהיה לו גיבוי בעניין הזה מהצמרת של מפלגת הפרקליטות בצלח הדין. אחלה מפלגה. כן. בלי מנדטים שולטת. אני אומר לך, היא המפלגה הכי חזקה במדינה, אפילו יותר מהליכוד, אפילו שאין לה כל אחד. מדהים. אני לא, אני לא מאמין שיהיה איפה ואיפה, כי אמרתי לך שאני הופעתי... לא, חס וחלילה, איך אני יכול להגיד דבר כזה? כי כשאני הופעתי... איך אפשר להגיד דבר כזה? אני חוזר בי. אני חוזר בי. אני מצטרף לחזרה. כשאני הופעתי מול התובע הנהדר סגב פלץ מהמועצה האזורית לב השרון, נדמה לי שהוא כבר עזב אותם, אבל אז הוא היה התובע, והיה שם מקרה באמת יחיד, וביקפתי ממנו הולך לדבר... אני לא מקבל הוראות מאף חבר מועצה ומאף ראש עיר, זה מה שנאמר בבית המשפט. אז אני מתאר לעצמי שגם ככה יהיה יורם. אתה יודע מה אומרים ביידיש על כך? הטר גזוק. אז הוא אמר. טוב, אז הוא אמר, וגם רינת כאן כותבת, לפי הסקרים החדשים שיצאו, טראמפ לוקח. בן פורת יוסף. לא מדויק, לא מדויק. לא מדברים, מנחוס, מנחוס, עזוב, עזוב. לא מדויק, לפי הסקרים החדשים... וזה חשוב מאוד. טראמפ צמצם משמעותית את הפער. וגם מה שעוד יותר חשוב, הוא נמצא בתנופה. והסנילי למחצה ביידן לנסיגה. נמצא בנסיגה. איזה סרטון הוא שלו היום? בהמשך צפוי של המגמה הזאת, יכול שזה נס לדעתי עוד יותר גדול מה שהבחירות הראשונות. אם וכאשר אנחנו מאמינים לסקרים. הוא יכול עוד... לא, לא, באמריקה, במיוחד, נפלו בבחירות הקודמות, מה? לא, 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 לא. תראה, תלוי איזה סקרים. אם זה סקר של ה-CNN, אני לא מאמין למילה.
או של אחד משלושת הרשתות הגדולות, NBC, CBS, ABC, אף מילה אתה לא יכול. זה בדיוק כמו סקר של מעריב. למה אתה לא אומר א' ב' ג' דרך אגב? נכון, זה רעיון טוב. לקחתי לתשומת ליבי. תודה רבה. פלת אותך, לא, ברור, ג' נונון. גם תגיד ג' נונון. תודה רבה, הנה חדש. אני לקחתי לתשומת ליבי. את היהדות התורה הפכת אותם. בדיוק. אבל הסקרים הללו שהם סקרים באמת של גופים ניטרליים לחלוטין. אוניברסיטאות וכל מיני דברים כאלה שידועים כסקרים ניטרליים, הם נותנים תמונת מצב, אם לא מדויקת, לפחות נכונה מבחינת המגמה. ולכן אלה חדשות טובות מאוד, לא רק לטראמפ, אלא בראש ובראשונה לעם היהודי כולו. כן. אז אתה מאוד רוצה טראמפ? בניגוד למה שאנשים אומרים, אמרתי לך כבר אלף פעמים, טראמפ הוא לא המחלה, טראמפ הוא התרופה. בחירות חשובות מעין מעיניהן, אני אומר לך. לא רק זה, קודם כל נקווה שינצח, גם הבחירות הבאות, כל ה-10-20 שנה הבאות בארצות הברית, נקווה שהרפובליקנים ייקחו. הדמוקרטים נמצאים בטרלול פרוגרסיבי שבלתי, דרך אגב, אני לא... לא פרוגרסיבי, הם לא פרוגרסיביים. ודאי שלא, אבל הם קוראים לעצמם, נכון כך. הם קוראים לעצמם. דרך אגב, אתה יודע, אני קראתי בארץ לא מזמן כתבה. תראה, על אחד שזכה, תקשיב, בחור בן 20 ומשהו מדני, הוא זכה בפרס של איזה ספר ביקורים. עכשיו, הוא החליט שהוא לא גבר ולא אישה. הוא גוף שלישי רבים. הם שניים, אתה מבין? זאת אומרת, אם הוא היה יהודי, למשל, אני אתן לך דוגמה, אז אשתו, נגיד, אם הוא היה עושה בר מצווה, אז הוא גם היה יכול לזרוק על עצמו סוכריות מזה, הם. ועיתון הארץ מתייחס, כותב בכתבה, הם, בגוף שלישי רבים. לכן טראמפ צריך לנצח, זה נשמע דבילי, אבל זה טוב. סימן קטן לטילון שלנו. אני חייב להגיד לך משהו. אני גם הם, היום תקרא לי הם. כן, איתן כאן כותב, שואל את שפטל, איך זה לפי גמל שואל? לראות את זה כתוב, זה עוד יותר מצחיק. גמל שואל זה טוב, קמיל פוקס. תסביר. כן, לא, קמיל פוקס. גמל שואל. החבר של... הסוקר. ודאי, כן, ודאי. הסוקר גמל שואל. קמיל פוקס. טוב, בוא תקרא אתה את גיא. כן, גיא כותב לנו כאן. מה הוא כותב? להזכיחה, לא סתם בנט לא רצה את בן גביר, בגלל שהוא כבר תכנן להיות עם לפיד וליברמן. ברית האחים, כן? ברית האחים. מה אתה אומר על ההתנהלות של נפתלי בנט מול ראש הממשלה בנימין נתניהו? אני היום לא האמנתי מה שקראתי. אומר בנט, נתניהו לא עושה שום דבר חוץ מלהיות עסוק בעניינים המשפטיים שלו. אז תראה, אם ככה, אז הוא באמת גדול הגאונים הפוליטיים שנולדו, כי כמעט בלי להקדיש רגע לעניין, הוא הביא לנו הסכם שלום. בלי לעשות כלום. זה נפל מהשמיים. לא, בעצם זה בגלל הרצוג. זה בגלל הרצוג קרה, נכון? באמת. בגלל מרימוביץ'. זה ירידה לרמה של התעמולן הפנאטי השמאלני קיצוני הפרו-ערבי, אדון אורוביץ, ניצן, איש מרץ. אותו הדבר. אותו הדבר. זה, באמת, זה סוג אמירה נוראה של בנט. נוראה. כן, כותב טוב. לי, כותב, כן. לי, כותב לי ניר שלום, מעבד מוזיקלי, מפיק תושב ראש העין, הקלידן של חיים משה, בין השאר, ושל רבים... תפסיק לעשות פה רבים, תעמולה לכל רבים, מיני אנשים. רבים אחרים, אני פרופגניסט ידוע, בדיוק. כן. הוא כותב, ראש העיר, שכחתי, ראש העין הוא שלום בן משה, זה שהיה במשרה צבאית, אני חושב, והוא כותב כך, זה הפרשן ניר שלום הבכיר, אומר, והוא לא ייבחר שוב בגלל מחדלי הבנייה האלו וניסיון ההשתקה והתיקוח. תומר הגרמני, כן איגון, שולח לי תמונה של מכשיר כזה, מסגן, תסתכל, מזגן, מזגן נייד. אני אשכנזי מזיע, זה בלתי אפשרי, בועז. כאילו, תביא מזגן נייד, נו. תראה, גם אני אשכנזי, למה אני לא מזיע? בגלל שאתה קרוח, ואני מתרגש, זו תופעה הראשונה שלי בטלוויזיה. לא, כי הוא יושב בשמאל. כן. צריך לקחת את זה. טוב, אני רוצה לצטט רגע את מה שמעלה יקירתנו, כנרת בראשי. אחלה כנרת. מצייצת כעת, אביעד גליקמן, האם ביצע את הפרסום של האזנת סתר מהטלפון של אורלי לב? ומה שאומרים לי, אני לא מתברר בדיוק את הפרטים, שהוא פרסם עכשיו שיחת וואטסאפ בין השר, אני לא יודע איזה שר, אני מניח, בטח איזה, בין השר לבין אורלי... שרה אורלי לוי? אורלי לב. אורלי לב? כן, כן, כן. אז זה, היא אומרת, אורלי לב, פעילת הימין. כן, כן. אורלי לב שלנו. הסיפור של מנדלביט וכל הבדיוק. והבן של בן הרי. עכשיו, פרסם שיחת וואטסאפ בין השר לאורלי לב,
היא קוראת לזה הזנת סתר, תן איזה זה, ואתה מבין למה זה מתחבר כמובן, למה היא מכוונת, כן, אבל... ברור, ברור. לסיפור של ראיית הזהב, כן. במידה ולא אחד משני הצדדים השותפים לשיחה, נתן את זה. ולא משנה אם זו שיחה של שמע או שיחה כתובה, אז זאת האזנת סתר. אבל רגע, אם היה הרי עם אותה שופטת. כן. עם הצילום מרחוק של ערוץ 10 אז, מהטלפון. איך קראו לה? כן. זה אותו דבר. השופטת, זה לא ידעו בדיוק... אבל זה אותו דבר, מצלמים את הזה. זה גם היה, ובאמת עשו עוול לשופטת נהדרת, לרונית פוזננסקי, שחזרה דרך אגב, חבל שרק למשפט האזרחי. תראו מופתעים, תראו מופתעים. היא הייתה נהדרת למשפט הפלילי, היא גם שחררה... אבל רגע, חבר'ה, אתם שני אנשי מקצוע, עורכי דין, זו הזנת סתר או לא? לכאורה כן. לכאורה כן. לכאורה כן. ולא לכאורה לא יעשו עם זה כלום. כנרת בראשי גם הצילה את אורלי לב. זאת אומרת, היא לא... כן, ברור. כן. חוץ מזה, גליקמן יכול לעשות ככל העולה על רוחו. כי הוא במפלגה? משהו לא יעשה. כי הוא במפלגה? מאחר והוא פעיל במפלגת הפרקליטות. לא, הוא לא. לא סתם אלא... דובר המפלגה. לא סתם, לא סתם. דובר המפלגה. אחד הפעילים המרכזיים במפלגה, כן, בעיקר בענף הדוברות, אתה צודק, אז יש לו חסינות מוחלטת. אני מפחד, כן. יש לו חסינות מוחלטת. מה אתה פחד? מגליקמן, שלא יכתוב עליי דברים. כן, גם עליי הוא כותב. אני דרך אגב, רפאל מנורווגיה, תודה על תוכנית נהדרת. כן, תודה רפאל. אני חייב להגיד לך משהו, אתה יודע שאני מבדיל בין האדם הפוליטי לבין האדם בעצמו, כן? באמת, אני אומר לך, כאילו, בגלל זה אני יכולתי להיות גם שהייתי סי השמאלנים, יכולתי לייצג את הימנים הכי משוגעים וזה. אביעד גליקמן הוא בחור חביב. למה אתה תמיד צריך להרוס שאנחנו... לא, לא הורס, לא אומר, יכול להיות, לא אומר, לא מגן עליו בשום דבר, בחור חביב. אתה מבין איך הוא פחד במפלגה? מחייך מאיר עיניים, למה? על מי אמרתי? פחד במפלגה. בטח יהיה לך שלטים בבית של המפלגה. מה זה מפחד מהמפלגה? אירות מוירף אין דה פרטאי. יש לו פחד מהמפלגה. אגב, פרטאי. אני זוכר, אמרת משהו עם פרטאי. איך אני מפחד? לא מזמן ראיתי שחלי גולדנברג, דוגמנית העבר היפהפייה ושחקנית, אני קראתי את זה באיחור, כתבה שהמשטרה צריכה לחקור אותי. על מה המשטרה צריכה לחקור אותי? אתה יודע על מה המשטרה צריכה לחקור אותי? אנו נשמע. על זה שאמרתי שבזמנו, עם פרשת, לא זוכר איזה פרשה של בית המשפט העליון, שקרוב הזמן שיהיה זה מוסרי ונכון לא למלא אחרי חלק מהחלטות בית המשפט העליון. דיברתי כמובן על המדינה, לא על אזרח, לא על אזרח פרטי. על זה חלי גולדנברג כתבה שהמשטרה צריכה לחקור אותי. השאלה אם גליקמן ישן, כתב. אני, לא, גליקמן לא, לא כתב, אני ישן, עם, אני ישן עם צ'ימידן מאז. סליחה, תיק צעד, סליחה, יורם. אני עוד ישר, אני עוד עם הצ'ימידן הזה, אני מחליף מדי פעם בגדים, כי זה כבר בלי, עוד מחכה שגליקמן יפתח אחרי הלאומיאדה, באותו יום, לא אחרי, בלאומיאדה. כן, כן. פברואר, נכון? כן. סוף. אז אנחנו, סוף. שבט. שבט. אני עוד משבט, שובט. אני מחכה. בדיוק. מחכה שיגיעו אליי, אולי אין להם את הכתובת. כל לילה אתה מצטייד בתיק צד. כן, כן, לא, לא, מוכן. בכוננות אבו קביר. מוכן. לא, לא, אצלך זה ג'למה. קישון, קישון. לא, לא, אצלך זה ג'למה. קישון, כן, קישון. ג'למה, יש פה ראשים כמו בזה? אני לא יודע, לא הייתי שם. תקפשים, תקפשים, סליחה. אם אתה נעצר, תעצר. היית עם לקוחות. לא, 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 זה אחרת. הלקוחות שלך מקבלים יותר רמה יותר גבוהה. זה בחדר עורכי דין, זה לא בתאים. אין לי כוח לנסוע לקישון, תעצר פה באבו קביר. בוא, אנחנו היום רוצים יותר מדי, כאילו אנחנו טסים לאומן. אני אמרתי לכם, הנה בדיוק כתב לי איזה... היית פעם באומן? לא. לא הייתי באומן, נו מה. הייתי באוקראינה, לא הייתי. לדעתי, תשמע, אפילו לאוקראינה אסור לנסוע. כן, גאה הרגע. לאוקראינה אסור שכף רגלו של יהודי תדרוך שם. אדמת אוקראינה טמאה לא פחות מאדמת גרמניה. טוב, חזק, חזק הדברים האלה. אני רואה את השאלות שלכם על הסרטון שהיה. על אדמת אוקראינה נרצחו בשואה הכי הרבה יהודים חוץ מעל אדמת פולין. אז אני תומך בערב ישראל מייזליק ידידי, שכותב לי, תדברו על אומן. אמרתי גם בתוכנית הקודמת, ברגע שמפגינים בבלפור, צריכים גם להפגין באומן. חירות ההפגנה היא לא פחותה מחופש הפולחן שבית המשפט העליון הכיר בחשיבותו. אבל האוקראינים לא... זה אני אומר במסגרת שזה... אתה אומר, תבואו לשם בתור הפגנה. שאני אומר, קורונה היא לא מחלה מסוכנת במזרח התיכון, ומספיק עם השטויות. תראה, מה אני אומר? אני אומר משהו אחר. אני אומר שהספסוף המפגינים המושחת הזה הוא למעשה מלך הקורונה. למה? כל קבוצת לחץ שרוצה לתפקד כאילו אין קורונה, מה היא אומרת? באלפור. מה, להפגין מותר ולנו אסור? אסור? לא משנה מי, כל אחד, בעלי אולמות, ברור, הכל מתחיל משם. אתה תרבות שנקראת תרבות,
כולם, כל קבוצת לחץ, כל קבוצת אנשים שרוצה לתפקד כאילו אין קורונה, מצביעה על בלפור. למה הם מותר ולנו אסור? והאמת, קשה לנמק ולהסביר מדוע להם מותר ולאחרים אסור. לא קשה, אי אפשר. אפשר, אפשר, אבל קשה, אבל קשה, ויש הרבה שלא מוכנים לשמוע, לא רוצים לשמוע. טוב, למרות שאין מסכות שם, אז אפשר, אתה אומר. טוב, אנחנו נצא להפסקה אחרונה, מיד נשוב כאן לתל אביב, ובינתיים אנחנו נדבר על אומן, על האפשרויות טיסה שיש לנו ולא נטוס. מיד. אולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, מישהו כותב לנו כאן, אין את השם שלו, כן. Y-O, בוואטסאפ, ששאול אלוביץ' 17 יום במעצר. זהו, אז הייתי יותר קרוב, 3 שבועות, הגיבור הזה. הוא צודק, ואני רוצה לומר שכאן צריך לגלגל את הכדור הרכוב הזה לפתחו של בית המשפט, משום שהוא לא ישב 17 יום, כי הפרקליטות והמשטרה החליטו שהוא יישב 17 יום. הוא ישב 17 יום כי בית המשפט קיבל שוב ושוב ונענה שוב ושוב לבקשות הערכת המעצר של המשטרה בגיבוי הפרקליטות, חרף העובדה שהיה ברור לגמרי שהסיבה היחידה שמבקשים להאריך את המעצר שלו זה לשבור אותו במעצר ולעשות אותו עד שקר בדמות עד מדינה. טוב, תראה, מאיפה כותבים לנו עכשיו? מי? מקנטקי, איזה יופי. קנטקי, אביחי גולן, כן. קרוב שלך? לא. כן. שפט... אתה מבין, ולי מסמסים מבת ים, אבי כהן, מהטורקיה והכבס, כותב לי מה זה התנאים האלה, כמה אתה מזיע. אתה מבין? ולך מקנטקי, זה ההבדל בינינו. כן, אתה רואה? מקנטקי, לא שזה, אבל הוא כותב. יש לי חדשות בשבילך. הוא שואל אם אנחנו יכולים לתת לו דברים אופטימיים. הכל פה אופטימי. אנחנו כל הזמן באופטימי. לך זה לא אופטימי, כי אתה נמצא בקנטקי, בוא לארץ. אני למשל דיברתי על כך שיש לנו פחות ממחצית ממספר המובטלים שחוזר עליהם שוב באופן שקרי בכוונת מכוון אדון מתן חודורוב. כן. 850 אלף, מיליון, התמוטטות, קריסה מוחלטת של המשק, מה עוד שפחות מחצי. איך סיפרת לי, בוא נזכיר שוב, כל פעם שאתה חוזר לפה, באת פה מאחורה, מהמסעדות. כן. אי אפשר, אין שולחן אחד ריק. זה מדהים, באמת אין. אין שולחן אחד ריק, אחד אבל. ואני מדבר על מאות שולחנות במסעדות שם מאחורה. כן, אני יודע. שולחן אחד ריק אין. טוב, שולחן אחד ריק אין בעניין הזה. שואלים אותי אם יש איזה משהו עם הסרטון הזה של החיילים. אני לא יודע אם ראיתם, לא ראיתם יום אהבתי שישי. אהבתי אותו, אהבתי אותו מאוד. אהבתי, ראיתי נער שלא יכול לסכן, לא יכול לעשות שום דבר. ראיתי חיילים עם חינוך טוב, שומרים אבן, על עצמם. אבן בראש לא יכול לסכן. עם קסדות, שומרים על עצמם. אני רק ספר לך שחייל שם נפצע. ראיתי מאיזה מרחק הם זורקים, ואני חושב שהחיילים האלה, אני לא יודע מאיזה יחידה הם, קיבלו חינוך מצוין. דרך אגב, ברשתות הערביות, כך שמעתי, לא שאני קורא ערבית, אבל אם הייתי זה, כן, כן. שכותבים שם, שהם פרסמו את זה, כן, מה אתם מתגאים, הם כותבים שם בעצמם, אם זה היה צבא ערבי, היו מחסלים את הילד, זה רק מוכיח את המוסר של הציונים. קודם כל, רגע, קודם כל עובדות, קודם כל זה לא ילד. זה שני מחבלים שהיו שם, לא ילדים, הם לא בגיל ילד, לא 14 ולא בטיח, 18, וזה גם לא משנה אם הוא 12. לא, זה ברור. מה, בירושלים היה מחבל בן 13? אני אומר, מחבל יכול להיות גם בן 13 ו-14. מזכיר את המחבל בן 13 מירושלים, שמחמוד אבס טען שחיסלו אותו, וכל העולם אמר שחיסלו אותו, ואז אני הפצתי את הסרטון שלו מבית החולים. בואו, אז שנייה מצלמים אותנו. כן, מצלמים אותנו. בסדר, מצלמים אותנו כל הזמן. בדיוק, כן. תודה. לא, דפקתי קטע שמאלני, אני מעביר נושא, נו. נשארתי עדיין. רצית לצאת טוב, ככה אתה מקבל תמונות פה. לא, לא מקבל שום תמונות, אני אומר לך, אני רציתי לחבק את החיילים האלה. אז בואו רק לעדכן אתכם, יש תחקיר, המח"ט עושה תחקיר, אני פונה כל יום לצבא. בעניין הזה, כל יום אני פונה לצבא. יש תחקיר שעוד לא נגמר, הצבא אמר שהחיילים לא פעלו כנדרש, וכמצופה מהם, הם היו צריכים לפעול בעוצמה שם, ואני ביקשתי לדעת שאלה, האם מעמידים אותם לדין? בעניין הזה שהם לא פעלו כמצופה, בוא נחכה לתשובות. לא אותם, לא אותם. גבי שפר, הנה, יש לך עוד, אתה רואה עכשיו מ-LA. גבי שפר, לוס אנג'לס, חולה על השלישייה הזאת. אנחנו לא באמת שלישייה. התל אביב קופץ לו. כל פעם קופץ לו התל אביב לאדון הזה. ערוץ המורשת. כן, אז בכל מקרה, בעניין הזה צריך לומר שהצבא עוד חוקר את העניין הזה, לא נגמר. עכשיו אני רוצה לעבור למשהו אחר. מיקי זוהר, מצייץ בימים האחרונים כל מיני ציוצים. כוח, כבוד וכסף. מצייץ כל מיני...
צילמו אותך כבר, מספיק. עוד אחד. מספיק, הבנו, תחזור לעצמך. סליחה. זהו, תחזור לעצמך. מתנצל, כן. תמחק את התמונה, תעשו מחדש. אמרתי, הוא אמר, לא אני אמרתי. נו, מיקי זוהר. מחר זוכר צפון תל אביב. בושר עוד גזוק. מיקי זוהר, צייץ הרי לפני כמה ימים, הוא צייץ שבלי פסקת התגברות, אין לממשלה הזאת זה. צודק. רמז ראשון לבחירות. צודק. והיום או אתמול עוד ציוץ שלו, ללא ריבונות, חייבים עכשיו להחיל ריבונות, אחרי כל מה שקרה, אני חושב זה היום היה. אחרי כל הסיפור שהיה עכשיו עם האיחוד אמיריות וזה, ושגם איחוד אמיריות לא, אין התנגדות ערבית וזה, צריכים עכשיו להכיל. אני מחבר את שני הדברים האלה. הבעיה זה לא אמירויות. אבל רגע, לא, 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 אין פה בעיה. אני מחבר את הדברים, את שני הדברים האלה לכך, שאנחנו, שוב, שוב, החבר'ה האלה מבינים, שאנחנו מבינים ששוב הם מעלים את נושא הבחירות בקרוב, וחפש משהו שעליו אפשר להפיל את העסק הפריטטי, פתטי הזה. קודם כל, הבחירות לא יהיו בשום אופן לפני אביב תפשין פי א', אם בכלל. אני לא אומר שהם יהיו במועד הזה, אבל אני אומר חד משמעית שלפני כן הם לא יהיו. ב', מיקי זוהר בכל הכבוד, אני מאוד מחבב אותו ומעריך אותו, אבל כשהוא מדבר על פסקת ההתגברות, אני בטוח שהוא לא מבין מה הוא אומר אפילו. כי פסקת ההתגברות היא פיגוע משפטי החמור ביותר מקום כן, המדינה. כן, הוא אומר את זה אבל בשביל בחירות, לא בשביל... לא, לא, אני רק אומר, אסור, לא, לא, אסור להשתמש ולדחוף לתודעה ציבורית את הסרטן המשפטי הזה שנקרא פסקת התגברות. מדוע? משום שזאת תהיה הפעם הראשונה שבחוק יכירו בסמכות של בית המשפט לפסול חוקים, סמכות שלא קיימת היום לא בשום חוק וגם לא בחוק יסוד. ומה שצריך לעשות זה לא לדבר, להפסיק לדבר על פסקת ההתגברות ולדבר על חוק יסוד הפרדת הרשויות שיחסל את הדיקטטורה של בגץ. לא את בגץ, את הדיקטטורה של בגץ. כבר אנחנו נגיד איך אנחנו נעשה את זה, אבל לפני זה המצלמה לא פה, אתה יכול עכשיו להגיד את דעתך על בגץ. כולם כותבים לי כמה אני מזיע, תראה, זה... לחץ, אה? כן, ברור. ואז יהיה חוק כזה, ואז בית המשפט ינסה לפסול את החוק הזה. לא, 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 לא. מותר לו לפסוק חוק יסוד. אגב, זו שאלה שכל הזמן עולה. חוק יסוד. ואז הגענו, יורם, הסופים הוותיקים והסקנים בינינו יודעים שאפריים קישון הגדול מזמן כבר כתב את המשחק פוקר יהודי. הונגרי. פוקר יהודי זה גם מופיע בסרט הנהדר שלו בארבינקה. אתה מבין? אז אני לא יודע. תראה, עד היום, כפי שאני אמרתי גם, בית המשפט לא העיז לגעת בסערה מאות אחת בחוק יסוד כלשהו. אבל פסקת ההתגברות, גם אם היא תעבור ב-61 בשלושת הקריאות, בגץ יכול כאן להיזקק לתיקון חוקתי בלתי חוקתי, אבל לא למסמך חוקתי שלם של חוק יסוד שלם, שהוא הופך להיות מיד עם קבלתו לחלק מהחוקה. טוב, אז בואו רק תעשה לנו סדר, כי מבקשים לדעת, אולי באמת נסיים גם עם הסיפור הזה, את התוכנית, יש לנו כמה דקות טובות. איזה חוק צריך לעשות? מי שקורא את הספר שיחד הוצאת אם תרצו. לא, לא, אני ברצון אסביר בקיצור. יש לך קיצור של 6 דקות, קדימה. ארבעת היסודות של הדיקטטורה של בגץ הם אלה. אחד, ביטול זכות העמידה. מהי זכות העמידה? אדם לא בא לבית משפט ויכול להגיד, החוק ההוא לא מוצא חן בעיניי, לבטל אותו. לא. הוא צריך להראות נזק שנגרם לו אישית כתוצאה מהחוק שהוא רוצה לבטל. לא יכול להראות נזק, העתירה שלו נדחית על הסף. כי בית משפט זה לא מקום לדיונים תיאורטיים. זה לא שיעורי חברה. בדיוק, אלא מקום לפתור סכסוכים המוכרים על ידי החוק כסכסוך. זה אחד. שתיים. צריך לבטל את ביטול עיקרון אי השפיטות. יש סדרה שלמה של עניינים שמוכרים בכל שיטות המשפט כבלתי שפיטים, כלומר שבית המשפט מנוע בכלל מלדון בהם, ובראש ובראשונה ההליכים הפוליטיים. בראש ובראשונה ההליכים הפוליטיים, ואילו בגץ, מפי מייסד הדיקטטורה של בגץ, קבע שכל דבר הוא שפיט, כי כל דבר נתפס בגבולות המשפט, ומי שאומר שהדבר אינו שפיט כי הוא פוליטי, מערב מין בשאינו מינו, כי כל דבר פוליטי נתפס בשדה המשפט. זה העיקרון השני שצריך בחוק היסוד לבטל אותו, שבגץ ביטל אותו. העיקרון השלישי, עיקרון הסבירות. היום
בגץ יכול לפסול כל מעשה של השלטון, גם אם הוא חוקי, גם אם הוא נעשה בסמכות, אבל הוא לא סביר בעיני פוגלמן. אז בגץ יכול לפסול אותו. דבר שלא קיים בשום מקום בעולם. לא, לא, סביר, לא סביר באופן קיצוני, כן? לא, אבל לא, השאלה לא, איך לא, הם... לא, לא, כן. זה כבר מזמן לא. כן. זה כבר מזמן לא. כן. זה לא סביר. מידתי. מזמן לא. מידתי. והדבר הרביעי, כן. כל גוף שלטוני יכול לפעול אך ורק במסגרת מה שהחוק מתיר לו במפורש. אין אף חוק במדינת ישראל שמתיר אפילו בעקיפין לפסול חוק. בגץ באמצעות פרשנות שמכנים אותה פרשנות פיראטית, כלומר שוד משפטי, שדד לעצמו את הסמכות לפסול חוקים. חוק הפרדת הרשויות צריך לקבוע מפורשות. בגץ מנוע מלפסול חוק כלשהו. אלה ארבעת היסודות של הדיקטטורה של בגץ, וחוק יסוד הפרדת הרשויות שיגדיר את סמכויותיו ורק אותן של מערכת המשפט במשפט הציבורי, צריך לקבוע את זה. רוב של 61 בשלוש קריאות עם הכותרת חוק יסוד הפרדת הרשויות משחרר אותנו מ-25 שנות שלטון דיקטטוריות של 8-9 אנשים שהם הרוב מתוך 15 שופטי בית המשפט העליון. הספר שלך מסתובב הרי בקרב חקים, סבי כנס. בהחלט. מי דיבר איתך על זה? דיברו איתך בעניין הזה? כולם. אני לא רוצה לפרט שמות, אבל... הרבה מאוד... יריב לוין, למשל, זה הודעתו? יריב לוין, אני יכול לומר בוודאות שיש לו את הספר הזה, והוא בהחלט מסכים עם הצעת חוק היסוד שנמצאת בסיומו של הספר. טוב, שמעון כותב, זה לא מכובד שאתה, אני, מתעסק בפלאפון כשהוא מדבר, שאלת אותו שאלה, תקשיב לתשובה. אבל אתה, שמעון כותב לי, אז אני מדבר עוד פעם ואני מסתכל. אנחנו. לא, לא. שלי. זו תוכנית. אתה חייב להסתכל בפלאפון. זו תוכנית, אחרת את השאלות. בדיוק. טוב, כי השאלות הן הזכרנו בפלאפון. את יריב לוין, יעלה חוק, לא חוק. יעלה, אני יודע, מישהו ירצה לעלות חוק, שנתניהו לא יוכל להתמודד שוב. יריב לוין יכול לא לעלות אותו? הצעת חוק פרטית? עכשיו לא, לפיד, כל החבר'ה, כן. אני מצוי בתקנון הכנסת? כן. לפי דעתי, הוא יכול לא לקבל, אבל שפטר אותו. לפי דעתי, אין מניעה. להחליף אותו. הוא יכול לא לקבל הצעת חוק? מה זאת אומרת? אם ליושב ראש הכנסת אין סמכות לא לעלות לסדר היום הצעת חוק, אלא אם כן היא סותרת את תקנון הכנסת שאוסר למשל... חקיקה גזענית ועוד כל מיני דברים מהסוג הזה. כאן לא רק שיכול אלא חייב יושב ראש הכנסת למנוע הצעת חוק. אבל הוא יכול לשחק בזמנים. מי שכן יכול זה יושב ראש הוועדה שאליה מובאת הצעת חוק כלשהי, הוא יכול ביטוי פרלמנטרי לקבור אותה במובן הזה שהוא יחליט שלא דנים בה בפועל חודשים על גבי חודשים על גבי חודשים. מישהו כותב כאן, רפאל וקנין, שמה משהו בחקירה על זה, זה אבי עצבני, אמר לתושבי עזה לא מגיעים לגדר, לפרוץ, לא היו לו תלונות, לא יודע. אתה מכיר משהו בזה? לא מכיר, ואני לא רוצה להתייחס לאיש הזה. כן, היום אגב קופמן כתב משהו נגד יאיר נתניהו, ראית את זה? קופמן כתב, כן, אני ראיתי. קופמן, ידידי הטוב רון קופמן, כתב משהו לגבי נתניהו, אני חסיד גדול של חופש הביטוי, שאם היה כותב אותו מישהו מהצד אחר של המפה, גם כלפי יאיר נתניהו וגם כלפי אוחנה, היו מואשמים במילה הזאת של הומופוביות. לא, זה לא הומופוביות, זה לפי שנאת הומואים או משהו כזה. אבל אנחנו יודעים, שני משפטים, זה לא אותו דבר, ולהם מותר הכל. זה הכל. ולא צריך לנשנש בעניין הזה יותר. בדיוק. טוב, זהו. כן. סיימנו, כן. סיימנו. זה חדשות, מבזק, צריכים לשמוע. תודה רבה. אם סיימנו, אז סיימנו. יום חמישי, אולי ניפגש שוב. באולפן הפתוח. שפטל, שמה, תודה רבה.